פרנקו! אדוני אחד, ברוך השם כבוד מלכותו. נשמע ישראל אדוני לא לאדוני אחד. It's gonna be fun, it's gonna be fun, it's gonna be fun. הוא נהנה, הכל טוב. בדוק. מה כבר יכול להיות? אנחנו האיש, אנחנו טיל, אנחנו בום. Alright guys, remember to hold on to the harness and hold your head back, alright? אבא שבשמיים, וואו. וואו, מטורף סתם אחי. פחדתי. מטורף. וואו. אבא שבשמיים, אבא שבשמיים. וואו, אחי, מלא. איזה כיף. זהו, נרגעתי, וואו. וואו. חולה על זה, אימא'לה. וואו. וואו, איזה אנרגיה, איזה אדרנלין, אימא'לה. חייך למצלמה, חייך. You say me, ביי ביי שיקגו! ביי ביי שיקגו. היי. טירוף. לא, עכשיו סתם הם מציקים לנו. כן, עכשיו סתם מציקים לנו. תירגע, תנשום, איזה נוף. וואו, שמע. וגאונדה. אוהב אותך, חיים שלי. אח שלי, לעוד הרבה כאלה. רוצה עוד אחד? עוד שברך לי קקי אני בטח תחרבן. אני יש לי בעיה שיש לי אנדרנלין, הרגליים שלי רועדות. כן? כן, זה כל הגוף. אתה תראה אותי עכשיו רועד. אני מרגיש את כוח הכבידה בביצים. לא, זה ברור. למרות שעכשיו לא הרגשתי, אתה יודע? אתה מפגר? זה הם לא. עלו לי לחזה. הפעם הראשונה לא הייתה מפחידה. רק שמע, שהוא ירד ואז עלה שוב. אני אומר לך את האמת, לדעתי, עם כל הגובה שזה, פחדתי יותר ביוסטון. כן? למרות שזה הרבה יותר גבוה. בסדר, היית גם יותר ילד. זה לפני חודשיים, לתמותם. ביוסטון. ביוסטון עשית את זה? אחי, שלחתי לך סרטון שלי. לא זוכר. אתה בסרטון.